הבדיקה הגניקולוגית נתפסת כמאיימת ומפחידה עבור נשים רבות משני טעמים עיקריים, מבוכה וכאב. בסרטון הבא ניתן דגשים והמלצות כיצד תוכלי להקל על עצמך את הבדיקה הגניקולוגית. מערכת המין הנשית מורכבת מחלק חיצוני וחלק פנימי. האזור החיצוני נקרא אריה או פוט ובאנגלית וולווה, והוא מורכב מהשפתיים החיצוניות והשפתיים הפנימיות. הדגדגן מצוי בחיבור השפתיים העליון, והוא מכוסה על ידי רקמת אור המכונה כיפת הדגדגן. האזור שנמצא פנימית לשפתיים הקטנות נקרא וסטיביול, ובעברית מבוא העירייה. פנימית לו מצוי קרום הבטולין, שהוא מעין טבעת של אור המקיפה את פתח הנרתיק. מעל קרום הבטולין נמצא פתח השופחה ממנה יוצא השתן. פנים על הפוט מצוי הנרתיק שסיומו בצוואר הרחם. במרכזו של צוואר הרחם ישנו פתח קטנטן, דרכו יוצא הדם מן הרחם בזמן הווסת. מעבר לצוואר הרחם, ולמעשה בתוך האגן, מצויים הרחם, השחלות והחצוצרות. הרחם עשוי משריר. שכבתו הפנימית ביותר, זו שפונה אל החלל הפנימי, נקראת רירית הרחם או אנדומטריום. רירית הרחם מתאבה במהלך המחזור החודשי ונושרת בזמן הווסת, וזהו הדימום שאנו חוות בזמן הווסת. בקצות הרחם משני צידיו מצויות החצוצרות שנפתחות אל חלל הבטן בקרבת השחלות. כמו כל איבר אחר בגופנו, קיימת שונות רבה במראה איבר המין. האומן ג'יימי מקארטני יצר את הקיר הגדול של הפוט, שנקרא באנגלית Great Wall of Vagina, בו הציג כ-400 פוטות שונות. אין, נכון, יפה, תקין או נורמלי. כל הפוטות הן נכונות, תקינות ונורמליות. הרגישי בנוח עם גופך. לפני הבדיקה הגניקולוגית, הרופא או הרופאה צפויים להציג את עצמם ואת יתר הנוכחים בחדר, אם יש כאלה. הם יסבירו את מטרת שהותם בחדר ויבקשו את רשותך לנוכחותם. באם אינך מרגישה בנוח, תוכלי לבקש שיצאו. עם זאת, זכרי כי בנוכחותם בחדר חשיבות רבה להכשרתם כדור המטפלים העתידי. זכותך לצרף לבדיקה מלווה מטעמך בכל שלב בבדיקה. ידעי את הרופא מדוע הגעת להערכה. זה המקום לשוחח על התאמת אמצעי מניעה, כאבים בזמן הווסת או כאבים בין הווסתות, כאבים ביחסי מין, דליפת שתן, יובש נרתיקי, גלי חום ועוד. שתפי באם יש היסטוריה אישית או משפחתית רלוונטית. האם את מקיימת יחסים? האם את סובלת מכאבים בזמן קיום יחסים? איך עברו עלייך הבדיקות הגניקולוגיות עד כה? מה הקל עלייך ומה יכול להקל עלייך? באם עבר תקיפה מינית, תוכלי לשתף את הרופאה בכך. את יכולה להעלות סוגיות שעשויות להיות רלוונטיות עבורך סביב הבדיקה הגניקולוגית. מידע זה יכול לאפשר לרופאה לבדוק אותך בצורה קלה יותר. כיצד נעשית הבדיקה בפועל? לאחר שיחה קצרה, תתבקשי לגשת למיטת הבדיקה. ברוב החדרים ישנו פרגוד או וילון, כדי לאפשר לך פרטיות בעת הסרת בגדייך. צפוי שתקבלי סדין או נייר לחסות את גופך. לבדיקה הגניקולוגית שלבים שונים, והיא עשויה לכלול, לבד או בשילוב, בדיקת הבטן, בדיקת אברי המין החיצוניים, בדיקת הנרתיק באמצעות ספקולום, מישוש ידני ובדיקת אולטרסאונד. הבדיקה הפנימית של הנרתיק מבוצעת על ידי הכנסת מכשיר ספקולום, המכונה גם מפסק, ממתכת או פלסטיק, זאת כדי להתרשם מהנרתיק, מצוואר הרחם והפרשה הנרתיקית, לזהות מקור דימום, לבצע בדיקת פאפ ולהכניס את קן תוך רחמי. חלק נוסף או אחר של הבדיקה כולל הכנסת אצבע אחת או שתי אצבעות לתוך הנרתיק. המטרה היא לבדוק את מיקום, מרקם וגודל הרחם וגם את השחלות. רגישות באזורים מסוימים בזמן הבדיקה יכולה להעיד על בעיות מסוימות, ולכן הבדיקה חשובה להערכת מצבך הרפואי, בפרט אם הגעת בשל תלונה על כאבי בטן, כאבים ביחסי מין או כאבים בזמן הווסת. יש שתי דרכים לבדיקת אולטרסאונד, בטני ונרתיקי. כאשר מטרת הבדיקה אינה להעריך את הרחם או את השחלות, יש עדיפות לבדיקה בגישה נרתיקית. לא תבוצע בדיקה נרתיקית בנשים שטרם קיימו יחסי מין. נשים אלה נבדקות בגישה בטנית לאחר שהן שותות מים וכיס השתן שלהן מלא. באם אינך מעוניינת בבדיקה נרתיקית, ניתן לבצע בדיקה בגישה בטנית, אולם לעתים התועלת מבדיקה זו נמוכה משמעותית
וייתכן ולא ניתן יהיה להתרשם מהממצאים בצורה טובה. במידה ואת סובלת מכאבים בבדיקה או חוששת מהבדיקה, שתפי את הרופא או הרופאה בקושי שלך. ריקון של פוחית השתן טרם הכניסה לרופא יכול להקל על תחושת אי הנוחות. נשים הסובלות מחרדה קשה יכולות לעזר בתרופה לחרדה הנלקחת כחצי שעה לפני הבדיקה המיועדת. התגובה הטבעית בזמן בדיקה גניקולוגית הינה לחווץ את שריר רצפת האגן מיד בתחילת הבדיקה. דבר זה מקשה על הכנסת המכשור הרפואי לתוך הנרתיק ומגביר את אי הנוחות והכאב. אם את מעוניינת, תוכלי לבקש להכניס את הספקולום או המתמר הווגינלי בעצמך. באופן זה את שולטת בקצב ההכנסה ועשויה לחווץ פחות את שרירי רצפת האגן. ייתכן שנתבקשת עד כה להרפות, ולמרפאיה מכוונת זו אינה בשליטתך. כדי להימנע מקיבוץ שרירי רצפת האגן, תוכלי להשתעל, לצחוק או ללחוץ מטה כמו בזמן העברת יציאה. פעולות אלה מעלות את הלחץ התוך בטני, שבתורו פותח את רצפת האגן. שימי לב איך אזור הנרתיק מתרחב בזמן לחיצה מטה. ואם יש קושי באיתור צוואר הרחם בזמן הבדיקה, תוכלי להרים את האגן על האגרופים. אפשרות נוספת היא להרים ברכיים כלפי מעלה לכיוון הראש בזמן הבדיקה. אם את מעוניינת בהפסקת הבדיקה לחלוטין, ידעי את הרופא בצורה ברורה. עם זאת, ייתכן והפסקה רגעית לצורך נשימה יכולה לסייע. לעתים עדיף שהרופא לא תוציא את המכשיר או את אצבעותיה, אלא פשוט תעצור ולא תזוז על מנת להקל על הכאב. בררי עם הרופא עם סיום הבדיקה קרב, שכן ייתכן ונדרשים רק עוד כמה רגעים, וכך תוכלי לצאת מהבדיקה עם מסקנות רפואיות. לאחר הבדיקה התלבשי וחזרי לשולחן. הקשיבי לתוצאות הבדיקה ולמסקנות הרופא. תוכלי לבקש דף ועט על מנת לרשום לעצמך הערות שייתכן והרופא לא תתעכב עליהן.